אל הדרך שוב יצאנו, והפעם הולכים על קרבולת המכתש הגדול לכיוון דרום, ומשם יורדים בנחל אפרן, אחד מקטעי שביל ישראל היפים ביותר. עכשיו, אל תשכחו, יש לנו 25 קילו על הגב, 11 ליטר מים, כאילו הרבה ללכת. שבילישטים. בקיצור, אנחנו עולות, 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 עולות. פתאום אני מזהה נב הלב, שלפני 4 שנים פגשתי אותה בסוף נחל אפרן, עושה את שביל ישראל עם הבת שלה. והמסע הזה בשביל ישראל זה המסע הכי... הכי אדיר, הכי אדיר. אתה באור ראשון, עם כל הקמטים. באור ראשון, באור אחרון, אתה שם את האוהל, ובאור ראשון אתה מאותו מקום ממשיך. זהבים לא אוהבים חל ולייט. זה שם הספר שאת כתבת על שביל ישראל? אנחנו הולכים פה על שביל ישראל עכשיו. לפני 3 שנים עלינו להרכינה, הקלה שלי ואני, שעשינו את שביל ישראל בפעם הראשונה, ופגשנו את דני גספיר, שהוא מדריך טיולים, הוא היה עם קבוצה. הוא מספר לקבוצה עלינו, והוא אומר, ולפני שאני מעביר את רשות הדיבור לנווה, אני רוצה לספר לכם שהספר שנווה כותבת, קוראים לו זאבים לא אוהבים חל ולייט. עכשיו, עד אותו רגע לא ידעתי שאני כותבת ספר, ועד אותו רגע בחיים שלי לא כתבתי יותר משני משפטים ברצף, חוץ מעבודות באוניברסיטה. וכתבתי ספר, ואני צריכה את האומץ להוציא אותו. כבר גמור. זהו. ספר על שביל ישראל. ספר על שביל ישראל, אבל הוא משהו ייחודי ברמות, ממש ייחודי, שיכול ללכת לתגלית ולבתי ספר. ספר מעניין ומרתק, ומי שרוצה לעזור לי ולהרים את הכפפה, ולתת לי את הפוש הכוח לפוש האחרון, בכיף. לא הרבה ספרים נכתבו על שביל ישראל, וזה בהחלט אירוע משמח. ההליכה על הקרבולת יפה, ולא כל כך קשה, במיוחד עכשיו בירידה, ומצד מערב המכתש הגדול כל הזמן מספק נופים יפים.